מנסים לתפוס את הפריים. הסכינים מתחדדות. כבר מבינים שזאת מלחמה, שזאת תחרות. שיט, מי נשאר איתנו, מי ממשיך? יניב! שמונה מתמודדים ממשיכים לתוכנית הבאה, אבל רק אחד יהיה הכוכב הבא. זה חשוב לי. שלחו אס-אמס עם המספר שלו ל-35-35, או בחרו באמצעות השלט. האודישן הגדול של הוט. מחר 9:15 בערוץ 3. שישי בסרטים מכאן. הדבר היחיד שמפריע לאושר זה החיים. מוני מושונוב, מנשה נוי. פסה ממוצ'ו, שישי בעשר, סרטים מכאן בערוץ הסרטים. ב-29 בפברואר, חודש הוט אוסקר מגיע לשיא בערוץ 3. ערב נוצץ עם נבחרת החלומות של האוסקר, קריסטל, פילס ויאספן. תביא לכם את הוליווד עד הבית. כל הערב, מחשופים, מחנות, כוכבים, שערות, דיווחים, הופעות, מפסקים ודמעות. בלילה, הטקס הגדול, לייב, עד 7:00. ככה זה באוסקר. ליל האוסקר ב-29 בפברואר בערוץ 3. הוט אוסקר. כל הסרטים, כל האירועים. הוט, כל מה שחם. ישראלי זה אופי. מחוספס. מנומס. מתגרה. מגרה. ישראלי זה טיפוס.